מים, כמו שהגמרא אומרת, אם נתיר את הספיחין, הרשעים יכולים לזרוע ולומר, זה גדל מאליו, צמח מאליו. זו ההתחלה של כל תפיסת העולם, מהי שנת השמיטה. היום התחילו להסביר את זה בכל מיני סיבות חקלאיות וסוציאליות. אני מתעלם מזה. תורתנו היא לא תורה סוציאלית. היא תורת וחי בהם. תורתנו לא מבקשת למצוא חן בעיני אף אחד. תורתנו היא תורת וחי בהם. איך אני הופך את עצמי לאדם ולא לעבד, לא למשובד, בהתנתקות הזו למשך שנה, אני הופך להיות אדם. אף אחד מאיתנו לא בטלן. כולנו אוהבים להעסיק את עצמנו. אם להעסיק את עצמנו באדמה, אני עבד, 7 שנים, יום יום, כמו שרבי שמעון בר יוחאי אמר, עוזבים חיי העולם ועוסקים בחיי שעה, ואני יכול שנה אחת לקחת לעצמי חופש, שנת שבתון, להשקיע את עצמי בלימוד תורה, להתעסק בדברים האמיתיים שלנו העם ישראל יש, וזו בעצם המטרה העיקרית. לא מעבר לזה. ולכן, כפשוטו, ושבתה הארץ שבת להשם. לו באים לשאול בעצתנו, וזו בעצם ההנחיה שתהיה כאן בארץ, יש לנו 3 דרגות איך מדברים עם החקלאים. הגישה הראשונה, מציעים בפניו לשבות לגמרי, ושבתה הארץ שבת להשם. עזוב, לך תלמד. יש כולל של שנת שמיטה, מתרכזים מספר חקלאים במקום אחד, יש אחראי עליהם, המדינה נותנת סכום זעום, אבל נותנת משהו, לעודד, לסייע בידיהם של אלו שרוצים להשבית את הקרקע לגמרי. אבל לא כל החקלאים יכולים לעמוד בזה. בפרט הדברים אמורים בעצים, בפירות האילן. העצים נותנים בין כה וכה פירות. אם הוא יעזוב, או מפני שזה יזיק לשנים הבאות, זה יביא כל מיני חרקים, או מפני שהוא עלול בניבול של העץ לייבש ענפים שאחר כך לתקן זה ייקח הרבה זמן, כמה שנים, הוא רוצה כן להמשיך ולקטוף, בלי לטפח את העץ. יש לנו 2 אמירות, או לאוקומה, או לרבויה. לאוקומה פירושו שהאילן יהיה קיים. אני לא דואג שהוא יתפתח מעבר. לרבויה פירושו, אני רוצה שהאילן יתפתח יותר טוב. באוקומה יש לנו את ההשקיה, יש לנו לפעמים ריסוס כדי למנוע חרקים שעלולים להרוג את האילן או את הפירות, זה גם נקרא לאוקומה. לרבויה זוהי הזמירה, שהוא קוצץ את הענפים שמכבידים על האילן, קוצץ את הענפים המיותרים כדי להצמיח אותו בסגנון מסוים, להוציא פירות טובים יותר, עסיסיים יותר, זה נקרא לרבויה. לאוקומה מותר, לרבויה אסור. זה בולט מאוד בעיקר בקרמים של ענבים. בזיתים כמעט ולא. בענבים זה מאוד מאוד מצוי. זמן הזמירה של הענבים זה לא בזמן שהעלים מצויים על הזמורות. כאשר יש עלים על הזמורות, האילן עדיין הולך, הזמירה היא לא טובה. בחודש חשוון, כסלב,
כבר השלכת של הענפים התרבתה, אני מזהה איפה הזמורות המיותרות, ואז בזמירה אני גורם שבצמיחה הבאה יצאו לי פירות טובים יותר. וזה נקרא לרבויה. אני מתיר במקומות כאלה שהזמירה לא נעשית כדרך כל ימות השנה. הרבה דברים אנחנו עושים בשינוי, וכאן הועיל והשמיטה היא דרבנן, עוסקים בשינוי, על ידי שבירה לא בעין, בנקודה הנדרשת והרגילה כמו כל זמירה, אני שובר ביד ולא עם זמורה, לא כדרך זמירה כל שנה ושנה, אלא בשינוי, בזמירה הזו יש מקלים. זו לא כולה פשוטה, לא מוסכמת על כל הפוסקים, יש פוסקים רבים שסוברים, אף על פי שהשמיטה דרבנן, עדיין הזמירה בשינוי לא הותרה, היא תהיה מותרת על ידי גוי, כי האמירה לגוי שבות, שבות דשבות אפשר להקל במקום נזק גדול, אבל יהודי שיעשה את הזמירה, גם אם היא תהיה זמירה ידנית של שבירה במקומות שאינם רגילים לשבור באותו מקום, לקטוע, לזמור באותו מקום, גם זה לדעת פוסקים לא מעטים, זה יהיה אסור. הנפקמינה בדבריי כלפי ההצעה השנייה שאנחנו מציעים לחקלאים. ההצעה הראשונה הייתה להשבית, ללכת ללמוד בכולל. הצעה השנייה, להצטרף למסגרת של אוצר בית דין. מה זה אוצר בית דין? אין את זה בספרי הפוסקים. האחרונים כתבו הרבה, אבל הרמב״ם אפילו ברמז לא כותב. יש מי שמצא ברמב״ם איזה רמז, המקור לדברים נמצא בתוספתא, שהאחרונים מתלבשים על זה בעשר אצבעות, ומנסים להוציא את כל מה שרק אפשר, מאותה מסגרת שנקראת אוצר בית דין. דעת האבא שלי, אם יש לי שתי הצעות, או אוצר בית דין, או היתר מכירה, היתר המכירה מועדף על פני אוצר בית דין. עד כדי כך. לא מסכימים איתו כולם, ואני זורם עם כולם, אני מסכים, כי פעמים הרבה זה מביא לידי השבחת הנהירה אחרי שנת השמיטה. המודעות גדלה יותר. ההכרה מהי שנת שמיטה נעשית טובה יותר. אני מרוויח במקום להדר ולא לסמוך על היתר המכירה ברכישת פירות מהגוי, שבזה יש הרבה בעיות, תכף נגיע אליהם. אני הולך במקום זה ומעודד את אותו חקלאי בהשקעה מינימלית באותם הפירות. יושבים בית הדין, זה נקרא אוצר בית דין, יושבים בית הדין, מחשבים עם החקלאי כמה הוצאות היו לו, כמה הוא היה צריך להשקיע כדי לקבל את הפירות האלה, מחלקים את זה פר קילו לכל פרי ופרי, כמה יצא לו לכל קילו בפירות שהוא הוציא, אם המחיר יהיה 10 שקלים ובשוק המחיר 5 שקלים, הוא ימכור ב10, אם המחיר 2 שקלים ובחוץ ברחוב בשוק זה יהיה 10 שקלים, הוא ימכור ב2 שקלים, כי הוא אמור לחסות אך ורק את ההוצאות שלו, בשום אופן לא יותר. לפי ההסבר שכעת אמרתי, אוצר בית דין לא בא לתמוך בחקלאי. הוא בא בסך הכל עבורנו הצרכנים. יש בהלכה רמז. איפה הרמז נמצא בהלכה? לי יש מטע, ואני מאוד מאוד לא רוצה שהמטע שלי יהיה מופקר, שכל עובר ושב ייכנס ויקח מה שהוא רוצה. הם יעשו לי את הכל, לתקן את הנזק ייקח לי שנתיים שלוש. כדי למנוע את הנזקים, יש לי פתרון מאוד פשוט. אני בעצמי מטפס, אוסף,
מכין בארגזים, מוציא את הארגזים ומניח אותו לרשות הרבים. העוברים ושבים יראי השם יודעים מה המשמעות של קדושת שביעית. כל אחד לוקח להספקה לבני ביתו. זה לוקח שני אחדים, שלושה, ארבעה, לא בקילו, לא לפי כמויות גדולות, אין במשקל, כי התורה אמרה לאוכלה ולא לסחורה. אם אני שם במשקל, המשקל כבר הפך את זה להיות סחורה, כדרך הסוחרים. אני לוקח באחדים, זה הפקר. כן, אבל היה מאמץ, עליתי בסולם, כתבתי, אספתי, איבדתי יום עבודה. אני רשאי לגבות את המחיר של יום עבודה. מגיע על יום עבודה 300 שקל, 500 שקל, אני מחלק את זה לפי מספר הפירות, אומר תנו לי על 2 שקל, וכך הוא מכסה את ההוצאות שלו. כיסוי ההוצאות נמצא ברמז בדברי רבותינו הראשונים, ועל זה מסתמכים. כשמחשבים כמה יעלה קילו של האוצר בדין, מחשבים את ההוצאות, גם שכירות הטרקטור, גם עלויות המים, גם העבודה של מי שעובד על הטרקטור, על מי שעובד בקציר ובבציר ובקטיף, כל מיני מלאכות, מחשבים אותם. בחישוב הכולל, בית הדין רואה כמה מגיע עבור כל קילו, אין שום אפשרות לברור. אני היום נכנס לחנות ירקות, מחפש לעצמי את התפוחים היפים, התפוזים היפים, בשנת השמיטה אני לא יכול לברור, מה שנותנים לך תיקח, אם היה באמצע רקוב, היה באמצע קטן, זה לא מעניין את אף אחד. זה מסגרת של אוצר בדין. היא מסגרת מצד אחד מאוד מורכבת, מצד שני היא קלה. לחקלאי היא קלה. הוא לא עושה שום מלאכה, הוא לא גוזם, הוא לא מרסס מעבר לקיום. יש הרבה פעמים, בפרט בענבים ואפרסקים, צריך לרסס כדי שהפרי יהיה טוב יותר. או מצד מתיקות, או מצד גודל, או מצד היופי החיצוני, הברקה, כל אלה נקראים לרבויה. זה לא נקרא להוקומה, זה ספק גדול אם מותר לו לעשות. לעומת זה, לרסס מפני חרקים, שלא יבואו ויאכלו את הפירות, שזה גם להוקומה של הפרי, לא רק להוקומה של העץ, של האילן, גם להוקומה של הפרי, גם זה יהיה מותר. אז לא כל ריסוס מותר. המסגרת עבורנו הצרכנים היא בעייתית עוד יותר. מה מותר להשליך לפח ומה אסור? קיצוניות אחת, אלו שהולכים בשיטת הגאון החזון איש, כל מה שיצא מאוצר בית דין, יש בו קדושת שביעית. זה אומר קליפות של בננה, גרעינים וחרצנים לכל סוגי הפירות, קליפות מכל סוג שהוא, של רימונים, של כל מה ש... מי בכלל אוכל מזה? אפילו בהמה לא אוכלת מזה. יש בהם קדושת שביעית. זו שיטת הגאון החזון איש, והיום הרבה הולכים בשיטתו. הלכה למעשה, אני אתן דוגמה שהיא בעייתית לשיטת החזון איש. איך אני יכול לשחות תפוז? אני רוצה לשתות מיץ תפוזים. התפוז הוא אוצר בדין. אני רוצה לשחות אותו. מה עושים עם מה שנותר? לשיטת הגאון החזון איש, אני חייב לאכול את אותם פרופים שאני עדיין מחזיק בפרי, אני יכול לאכול, חייב לאכול. לאוכלה ולא להפסד. יש כאלה שהם כבר נמאסים עליו. הוא לא ילך לגרד מהקליפה. הוא יכול להשליך לפח שמיטה עד שזה נרכב, מעלה עובש, נדחה וכבר לא רואה אפילו למאכל בהמה חיה ועוף. אז יהיה מותר להשליך לפח. ואז בכל בית יש חממה לגידול יתושים, חממה מצוינת לכל מיני סרחונות. בבקשה. למעשה, הלכה לא כדברי החזון איש. אנחנו נוהגים בשנת השמיטה בכל הפירות של אוצר בית דין, כפי מה שנוהגים כל השש שנים.
דבר שנזרק כדרך אכילתו, תזרוק, זה לא מאכל. דבר שרגילים לפעמים בשעת הדחק לאכול, אותו צריך לשמוע בקדושת שביעית. מי רואה חרצנים של לימון או של תפוז לאכול מהם? מי רואה לקחת קליפה של בננה ולאכול ממנה? מי לוקח את התפוז או הלימון אחרי השחיטה, כשכבר אין בו מיץ, ללכת ולהתחיל לאכול ממנו? אין צורך. זאת אומרת, לא גרעינים של זיתים או צר בית דין, ולא כל מיני דברים דומים שהם רקובים, אין צורך להרכיב אותם עוד יותר, להרחיק אותם עוד יותר. די בזה שהם נדחים מאכילת אדם בכל השש שנים. אם זה נאכל בשעת הדחק, כן, תשמור. אבל כשזה אפילו בשעת הדחק זה לא נאכל, אין סיבה לשמור אותו. זאת אומרת, לשיטה שאבי מורי מלמד, אוצר בדין זה לא להתלהב. אוצר בדין זה לא הפתרון האידילי הראוי ביותר. ייבנה בית המקדש, נזכה שכל עם ישראל ישבו על אדמתם, נזכה גם לשמיטה וגם ליובל, וממילא בעזרת השם ועשת את התבואה לשלוש השנים, הברכה תשאה במעשה ידינו, לא נצטרך לעבוד. מי שרוצה הולך, ניגש לשדה, לוקח דבר יום ביומו, הוא לא יכול להכניס לאוצר, הוא לא יכול להחביא בשביל מחר, דבר יום ביומו, זה מה שיהיה לעתיד לבוא. בינתיים שהשמיטה היא דרבנן, עדיף יותר לקיים את היתר המחירה. זו שיטתו של אבי מורי. הוא לא לחם בעד השיטה הזו. כשאני דיברתי איתו לפני 20 שנה, בשנת תשנון ג' ערב שנת השמיטה תשנון ד', הצעתי בפניו את שתי האפשרויות. חקלאי בא ושואל אותי, האם להציע בפניו את האוצר בדין או את היתר המחירה? הוא נתן לי אז עצה טובה ומצוינת, שלצערי הרב, רבים לא מוכנים לקבל אותה. תאמר לו שאתה עושה לו את היתר המחירה, אבל שלא יסמוך על זה, שיתנהג כאילו זה אוצר בדין. והיה אם הוא נכשל באיזשהו דבר מה, החקלאי או הצרכן, הרי עשיתי גיבוי של היתר המחירה, ואז אני רגוע יותר. את ההצעה הזו הצעתי כבר לפני 14 שנה, והצעתי אותה גם השנה, לצערי הרב, לא כולם מוכנים לקבל. אם אתם מכירים את עקבי רמת הגולן, גשו עכשיו לכל סופר מזדמן, אולי בסדרות זה לא קיים כל אחד, אני לא יודע, אבל בכל הארץ זה נמצא, יין של רמת הגולן כתוב עליו בפירוש, אוצר בדין, מחירו 150, 300 שקל, מי נתן להם רשות? דיברתי על זה בכנס לשמיטה של רבנים אזוריים, בין היתר הופיע מי שמטפל בעקבי רמת הגולן. הוא רגז עליי כל כך. איזה כעס, למה אני מזלזל? האם אני יודע כמה השקעה צריך כדי להוציא בקבוק יין מרמת הגולן? למה אני חושב שזה לא נקרא אוצר בדין? הוא גמר לכעוס, לא עניתי לו, לא ישבתי לו, אבל ביני לבינו בארבע עיניים אמרתי לו, ומה היית מפסיד אם היית עושה בסוד את היתר המחירה? גיבוי, תמכור באיזה מחיר שאתה רוצה. מי יתיר לך למכור את זה בחוץ לארץ? הרי התורה ציוותה את האוצר בדין לאכול רק בארץ. אסור לייצא את זה לחוץ לארץ. אני לא יכול לעצור. אוקיי, אז תעשה גיבוי. וזו ההצעה שאבי מורי לימד אותי, להיות טוב עם כל השיטות. לעשות את המקסימום, לא להיכשל בעבירה. זאת אומרת, אני לחקלאי אומר, תשמע, אתה תתנהג כאוצר בדין. וליתר תוקף כדי שלא תיכשל באיזה מלאכה אסורה, או שהצרכן לא ייכשל באיזו מלאכה אסורה, בבקשה, בוא נעשה את היתר המחירה. מהו בעצם היתר המחירה?
קודם כל הרבה הרבה מייחסים את היתר המכירה להגאון הרב קוק. הגאון הגדול הרב קוק היה רבה של יפו. ובמכירה שהוא עשה בהיותו הרב של יפו לכל החקלאים שהיו סביב יפו, שזה היה באזור רחובות וראשון, וזה היה באזור פתח תקווה והשרון, כל המקומות האלה שעשו דרכו את המכירה, הוא חטף חיצים ובליסטראות נוראות. איך הוא עשה את זה? הוא כותב במכתב, מה אתם רוצים ממני? כבר לפני 3 ו-4 שמיטות, שני גדולי הדור, הגאון הרב יצחק אלחנן ספקטור, רבה של קובנה, והגאון רבי יעקב שאול אלישר, ביחד עם הגאון רבי רפאל פניג'ל, רבי רפאל פניג'ל היה ראשון לציון, רבי יעקב שאול אלישר, הישא ברכה, היה מזכירו, מזכיר בלבד, אחר כך הוא נהיה ראשון לציון. מי שהציע את ההצעה וכתב את התשובה בהלכה, היה הגאון הישא ברכה. שנתיים לפני השמיטה, הוא כבר התעורר לעניין, הוא ראה את ההתפתחות החקלאית, שלח את השאלה לפני הגאון רבי יצחק אלחנן, הוא תמך בעשר אצבעות לעשות כך כדי לקיים את החקלאות בארץ. אז כל מי שהיה לו עיניים רואות קצת קדימה, הבין שאם לא היו עושים את היתר המכירה, היו הגויים הערבים באים ומשתלטים על הקרקעות, והעסק של כל מה שבנו במשך 6 שנים היה יורד לטמיון. מתוך הראייה הנכונה הזו, הם שניהם, שני גדולי הדור, גם הישא ברכה וגם רבי יצחק אלחנן, תמכו ב10 אצבעות במכירה. רבי יצחק אלחנן הגדיל עוד יותר ואמר, מכירת חמץ שהיא בעניין שהוא עיקרו דאורייתא, אין פוצה פה ומצפצף, כולם מסכימים שזה מותר, מה נשתנתה השמיטה מהחמץ, והרי השמיטה היא דרבנן, אין כל יושביה עליה. זו קושיה מפורסמת, ומנסים היום לתת כמה תשובות לקושיה הזו. חלק אומרים, מנפנפים בשמו של הרב אלישיב, ואני עד להרבה שמועות שמפיצים בשמו, לא היו ולא נבראו. טענו בשמו שהוא טען שהמחירה היא בטל ומבוטל, והרבנים נקראים שליחים לדבר עבירה. לא היה ולא נברא. יכול להיות שאחרים אומרים את זה. ייתכן, ואני לא רוצה להתייחס לאחרים, אבל הפיצו הרבה מאוד שמועות בשמו של הגאון הגדול הרב אלישיב שלא היה להם אחיזה. ואני יודע גם מה הסיבה של מי שהפיץ את השמועות האלה. אני אתן רק דוגמה קטנה. לפני 20 שנה אני הייתי רב בתל אביב, התמניתי להיות אחראי על השוק הסיטונאי. זה לפני 22 שנה, לפני 23. שנת השמיטה הגיעה, נבחרו שני רבנים ראשיים חדשים, הרב בקשי דורון והרב לאו. שניהם למדו אצל הגאון הרב אוירבך. שניהם הלכו לקבל ממנו ברכה מיד אחרי שהם נבחרו. הם נבחרו בניסן תשנ"ג, חצי שנה לפני שנת השמיטה. הרבנים שקדמו להם לא הכינו כלום לקראת שנת השמיטה. באו הרבנים האלה אל הרב אוירבך, והרב אוירבך מצא לנכון לומר להם מיד בברכה שלו, תיזהרו, אל תתפתו לוותר על המכירה. תיזהרו ותשתדלו מאוד לקיים את המכירה כפי המסורת שהייתה ברבנות כל השנים. הרב לאו הזדעזע. הוא מאוד קשור עם הרבה רבנים חרדים, והרבנים החרדים הזהירו אותו שבשום אופן לא יתמוך במכירה. הוא הלך להתייעץ עם הרב אלישיב, והרב אלישיב אמר לו, כן, תשמע בקולו.
על אף שהיו המון המון מחלוקות בין הרב אלישיב לרב אוירבך, אבל בנושא הזה הוא אמר כן. כשאני קיבלתי את ההנחיה מצד הגאון הרב אריאל להיות יחד איתו באותה שמיטה תשנון דלת, ברוך השם עשינו את השמיטה ביחד בשיתוף פעולה מצוין. באותה שמיטה היה לי מחלוקת עצומה עם הרב אפרטי, נאמן ביתו של הרב אלישיב. אני טענתי שהפירות טבל שמגיעים לשוק הסיטונאי צריך להפריש מהם תרומות ומעשרות כמו כל השנים, בלי ברכה. כיוון שזה נתון למחלוקת, ספק ברכות להקל. אבל להפריש חייבים. הרב אפרטי טען, אם המחירה בטלה נעקרת, זאת אומרת שיש בהם קדושת שביעית בפירות, איך אתה יכול להפריש תרומות ומעשרות ולזרוק? איך אתה יכול להשליך פירות שיש בהם קדושת שביעית? הוא התנגד בכל תוקף שלא יהיה בשום אופן תרומות ומעשרות. הלכתי בכיתי לאבא שלי, מה עושים? ירושלים תחת ה... איך לקרוא לזה? הנעליים הגבוהות של המפקד הרב אפרטי, מה עושים? ניחם אותי האבא שלי, אמר לי, מסתם, מי שכותף את הפירות אלו פועלים גויים. אז היו ערבים. הסתמה, אלו פועלים גויים. אם הם גויים, המירוח נעשה בידי הגוי, הקרקע שייכת לגוי, אז לא נורא, פטור מתרומות ומעשרות. זה בשביל לנחם אותי. אבל ההלכה לא כך. נניח תכף לזה. התקדמנו, הגענו לשנת השמיטה תשעים סמך א', כעבור 7 שנים, אני כבר הייתי הרב של חולון, ואז פונה אליי הרב אפרטי לשתף פעולה. עשיתי לו תנאי, אני אשמח בעשר אצבעות לעזור. תנאי יש לי, בהיתר המחירה אתה מפריש תרומות ומעשרות, בלי ברכה. אומר לי, תחכה, אני אשאל את הרב אלישיב. הוא שאל את הרב אלישיב, והרב אלישיב אמר לו, נכון, צריך להפריש תרומות ומעשרות. והפוסקים דנים, האם זה יהיה מעשר שני או מעשר עני. מה הספק? אחרי שנת מעשר עני, בא תמיד מעשר שני, אז לפי זה שנת השישית מעשר עני, שנת השביעית מעשר שני. מצד שני, השנת השמיטה נועדה ואכלו אביוני עמך, כדי שיהיה מה לאכול, ובפרט נתנו גם למדינות מסביב כמו דמשק, כמו מצרים, שיתנו לנו פירות שיהיה לעניים מה לאכול, דאגו לאביוני עמך. לפי זה, צריך להיות מעשר עני. ההלכה נפסקה, כמו שמרן כתב בשולחן ערוך, בשנת השמיטה זה מעשר עני ולא מעשר שני. הסכמנו, ברוך השם, מכאן תלמדו שהמחירה היא כן מחירה. גם הרב אלישיב. אם זה לא מחירה, איך אפשר להוציא תרומות ומעשרות? זו רק דוגמה קטנה להראות שהשמועות שמפיצים לא תמיד נכונות. אמרתי שהשמיטה בזמן הזה היא דרבנן. זו מחלוקת. הרמב״ם סובר שהשמיטה בזמן הזה מן התורה. השמיטה לפי דעת מרן השולחן ערוך, והרמ"א לא חלק. מרן גם בבית יוסף כתב כך, וגם בשולחן ערוך כתב, שמיטה, תרומות ומעשרות וכל המצוות התלויות בארץ אינם נוהגים בזמן הזה, אלא מדרבנן. מתי זה יהיה מן התורה? כאשר כל יושביה עליה. נזכה בעזרת השם בקרוב, יקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ, מאחורי מסך הברזל ומאחורי מסך הכסף, כולם יעלו ציון ברינה, יפסיקו עם כל הפיתויים, ויחזרו בתשובה. בקיצור, ארץ ישראל תתמלא. מעט מעט אגרשנו מפניך, לא יהיה כבר התנחלויות, הארץ כולה תהיה בעזרת השם בידינו, לא נצטרך צהל, ברוך השם, כולנו נהיה מאוחדים, הכל יהיה מצוין. אז תהיה שמיטה דאורייתא. כאשר תהיה שמיטה דאורייתא, אז ספק אם נשתמש בהיתר המחירה. כרגע, בוודאי שהיתר המחירה, בדבר שהוא דרבנן, לצורך הקיום,
בוודאי שזה בתוקף. מהו בעצם היתר המכירה? לפני כ-500 שנה, 470 שנה, הייתה מחלוקת עצומה בין מרן רבי יוסף קארו להגאון רבי משה מיטרני, המביט. המחלוקת הייתה האם קרקע של גוי שהיהודי כותף את הפירות לעצמו חייבת בתרומות ומעשרות או לא. הסכימו שמפני שהמירוח נעשה בידי היהודי צריך להפריש תרומות ומעשרות, כי זה גמר מלאכה. אני אתן דוגמה היום. אני היום נוסע לחברון, בדרך אני רואה בצידי הדרכים קרטונים של ענבים, זה של גויים. הגויים מוכרים קרטונים, אני את הענבים האלה לא רוצה לאכול, קונה אותם ועושה מהם יין. אני שואל את הגוי, מה אפשר לעשות בענבים האלה? הוא אומר לי, יין. אז הוא מכר לי לשם יין, גמר מלאכה נעשה אצלי. אחרי השחיטה, אחרי התסיסה, זה כבר יין, גמר מלאכה נעשה אצלי. זה שהכתיב והאדמה והכל נמצא בידי הגוי, לא מעלה ולא מוריד. גמר מלאכה הוא הקובע. זה נכון גם בין יהודים. יהודי נתן לחברו, מחר לחברו, את כל מה שצומח. ירקות, פירות. מי חייב בהפרשת תרומות ומעשרות? בעל הקרקע או הכותף, זה שקנה את הסחורה? הקונה חייב, כי המירוח היה בידו. הולכים תמיד אחרי גמר מלאכה. והיין זה הגמר מלאכה של הענבים, לכן אפילו שהפירות האלו של הגוי חייבים בתרומות ומעשרות. המחלוקת בין מרן להמבית לא הייתה כשיהודי כותף, הייתה כאשר הגוי כותף. הגוי עושה את המסיק, הגוי עושה את הקטיף, הגוי מלקט את הירקות, מכניס אותם לדולבים, לקרטונים, לא משנה איכן, הוא גמר לאסוף את הכל, כעת בא היהודי, או על פי משקל, או בעומד הדעת, כמה אתה קונה, שילם לו, לקח את כל הסחורה, הוא לא חייב בתרומות ומעשרות. זו דעת מרן. יש קניין לגוי. המבית אומר, אין קניין לגוי. זאת אומרת שעדיין קדושת הארץ על הפירות, ולכן אפילו שהמירוח היה בידי הגוי, עדיין חייבים להפריש תרומות ומעשרות. זו דעת המבית. היוצא מזה, מה הדין בשנת השמיטה? גוי שיש לו פירות בארץ ישראל, האם בפירות האלה קיימים קדושת שביעית, או שהקניין של הגוי מפקיע מקדושת שביעית? מרן סובר, אין בהם קדושת שביעית, קניין הגוי מפקיע. הגאון המביט סובר, יש קניין לגוי אמנם, אבל הוא לא מפקיע מקדושת הארץ. לכן גם בפירות הגוי צריך לנהוג קדושת שביעית. למרבה הפלא, בניגוד לדעת מרן והרמה, הגאון החזון איש, באופן שיטתי, הולך אחרי הפסיקה של הגאון המביט. למה אני קורא לזה פלא? זה לא פלא. כי בפני הגאון החזון איש, עמדו דבריו של הגאון בעל ספר חרדים. בספר חרדים כתוב שמרן רבי יוסף קארו חזר בו באחרית ימיו, וגם הוא סובר שיש קדושת הארץ בפירות הגוי, דהיינו שחייבים בתרומות ומעשרות בשש שנים, קדושת שביעית בשנת השמיטה. הגאון החזון איש הסתמך על דברי הספר חרדים. זה נמצא לא רק בספר חרדים. יש בן להגאון המבית, הוא הגאון המערית, רבי יוסף מיטרני. והגאון המערית, כמו גם הגאון הבעל ספר חרדים, שניהם מעידים שמרן רבי יוסף קארו חזר בו באחרית ימיו.
במחילה גדולה מאוד מכבודו של הגאון החזון איש, הוא ראה את דברי החרדים, והוא לא ראה את דברי הגאון חידה. הגאון חידה, בסימן שעוסק בכל דיני הארץ, תרומות ומעשרות ושביעית, כותב בברכי יוסף, דבר פחות שגרתי מכל מה שהוא כותב שם, היסטוריה, יש לו הרבה ספרים אחרים, הוא כתב במעגל טוב, הוא כתב בעוד מקומות, מה פתאום בברכי יוסף? זהו ספר ההלכה, ושם הוא כותב, התגלגלה לידי מגילת סתרים, חתומה בחתימת ידו של מרן רבי יוסף קארו, ואני מזהה את חתימת ידו. התאריך הנקוב על גבי המכתב, חודש ניסן תו שין למדלת. לא תו, סליחה, שין למדלת, אמרתי תו זה טעות, שין למדלת. קחו את ההיסטוריה, מרן נולד בשנת רחם, רש ממח, ונפטר בשנת שין למדה. הוא נפטר בן 87. לא הרבה מכירים את ההיסטוריה של מרן, זה גם מעניין. הוא היה נשוי פעמיים לבנות חשובות, אחת נכדה של הראשון לציון ועוד. בפעם השלישית הוא נשא אישה אשכנזייה, בת של רבי זכריה זכשוויל, שהוא כבר היה בן 83. לא נשאר לו זכר מהבנים של הנשים הראשונות. נפטרו בחייו. כשהוא נשא את האישה השלישית, היא הביאה לו בן אחד לעולם, והבן הזה המשיך את השושלת. הוא זה שהדפיס את שוט בית יוסף, שוט אבקת רוחל, הוא דאג להמשך הכתבים של רבי יוסף קארו. זה דרך אגב. אבל בשנת שין למדלת, הוא היה בן 86, בלי ספק, זקן. קשה לו לצאת ולבוא. ניצל את זה הגאון המביט, והתחיל להפיץ את ההלכה, שיש קדושת שביעית בפירות הגוי. וכך הוא לימד בכל בתי הכנסת, הלך ממקום למקום, כפי שיטתו. זה שכל גדולי רבני צפת התאספו, עוד 20 שנה קודם ואמרו, אין קדושה. הוא הפך כערה על פיה. הוא עשה את זה בתור מעשה. אחרי מספר חודשים, באו וסיפרו לרבי יוסף קארו, אומרים בשמך שחזרת בך. זה נכון? אמר, לא היו דברים מעולם. כן, אבל הגאון המביט עושה כעת מעשה. הוא מסתובב בין כל הבריות ומלמד שככה הלכה. ישב רבי יוסף קארו וכתב מכתב, וביקש להעביר אותו בין כל גדולי הרבנים בצפת, וכולם הסכימו איתו. וזו המגילת סתרים שכותב עליה רבנו החידה, שלא רק שמרן לא חזר בו, הוא חזר ואישש מחדש את כל מה שהיה לפני 20 שנה, ישררו כל רבני צפת מחדש בשנת שין למדלת. אז מרן חזר בו או לא חזר בו? הגאון המעריט כשהיה בשנת שין למדלת, היה בקושי בן 6. הוא יכול לזכור אם מרן חזר בו או לא חזר בו. הגאון בעל ספר חרדים היה צעיר מאוד לימים. יש לו בראש את הרושם שהיה, אבל לסמוך על זה שמרן חזר בו, לא היה ולא נברא. זאת אומרת, אם אני קובע כרגע שהקניין של הגוי בארץ הוא קניין מפקיע, זאת אומרת שאם אני מוכר את הקרקע לגוי, אין כבר קדושת שביעית. הדיון בעניין התרומות ומעשרות זה הולך אחרי המירוח, אבל קדושת שביעית שייכת לקרקע. בקרקע של ישראל יש דיני שביעית, בקרקע של הגוי אין דיני שביעית. זאת אומרת שאם אני עושה את היתר המכירה, הפקעתי את קדושת שביעית מהפירות, ואז אני כבר לא נתקל בשאלות הלכתיות, מה לעשות בפירות, למכור אותם לחוץ לארץ, למכור לפי משקל, לפי שער שוק, לפי איזה קנה מידה, איך אני משתתף בכל העסק המסחרי. מהניסיון,
ולצערי הוא ניסיון רע מאוד בשמיטה הקודמת, זה היה ביזיון נורא והיום. ביזיון שאין דומה לו. אני הייתי באוסטריה באמצע חודש אב. מגיע אליי יהודי חרדי, יודע שאני מהארץ. הוא אומר לי, תגיד, קניתי מנגו פה בחנות ירקות, הנה תראה, יש עליה מדבקה, אוצר בית דין, אפשר להוציא אוצר בית דין לחוץ לארץ? זו לא הבדיחה היחידה. יש לי הרבה סיפורים ממש נוראים. בחסדי שמיים, במוצאי שנת השמיטה הקודמת, היה חבר כנסת נהדר גר לא רחוק מכאן, הרב יצחק לוי. הוא לא היה אז לא שר ולא סגן שר. העביר חוק שנקרא חוק שנת השמיטה. מה החוק הזה אומר? ששנת השמיטה לא מתחילה בתשרי תשע"ה, מסתיימת בתשרי תשע"ו. שמיטה זה כל השש שנים לפני, ובפרט באותה השנה. יש ועדה מתמדת שאמורה לעסוק, לדון במכלול גם של העבר, להפיק לקחים, וגם לעתיד, להכין תוכניות, לדעת איך להתכונן. אני ברוך השם חבר באותה ועדה. ואני ברוך השם, בכל השש שנים האלה, השתתפתי בלא מעט דיונים. הוועדה לא נמצאת לא במשרד הדתות, ולא בשום מקום פוליטי, היא נמצאת במשרד החקלאות. ברוך השם. אין כאן מחלוקת של דתיים, לא דתיים, פוליטיקה. אני מאוד שונא את הפוליטיקה. רחוק רחוק ממני. שם ישבו גם נציגים של שלושת המכונים התורניים הגדולים. יש עוד, אבל הגדולים הם שלושה. הגדול מכולם זה המכון של הרב אפרטי, מכון לחקר הקלעות על פי ההלכה, מספר שניים מכון התורה והארץ, הרב יהודה עמיחי, בראשו עומד הרב אריאל, המכון השלישי, המכון למצוות התלויות בארץ, שהוא בטיפולו של הגאון הרב שניאור רווח. אלו שלושת המכונים. הם חברים בוועדה. כל הדוחות שהגיעו אחרי השמיטה הקודמת היו קטלניים ביותר. המסקנה, אי אפשר לקיים אוצר בית דין באופן גורף בכל הארץ. זה חלום באספמיה. זה דמיון שלא בא לידי ביטוי במציאות. לצערנו. מסקנה, כדי לקיים אוצר בית דין, אני חייב ללוות את החקלאי, להיות זמין לשאלות הלכתיות בטלפון, להיות עם אמון מלא, איזו מלאכה מותרת ואיזו אסורה. איפה ברבנות או במשרד הדתות יש מי שיכול להשיב אדוק על כל שאלה שנשאלת? ההחלטה נהייתה סופית, עקרונית, כל טיפול אוצר בית דין מועבר ישירות לאחד משלושת המכונים התורניים. יש מי שיש לו זיקה למכון הזה, ויש מי שיש לו זיקה למכון הזה, אנחנו כבר לא מתערבים. פעמים שנתערב, כי הוא קצת מהסס. הוא לא יודע מה להחליט. אנחנו נותנים לו את האפשרות. בוא נעשה את המחירה. ואם תחליט לעשות אוצר בית דין, לא פגמת. לא עשית שום דבר רע. אפשר בהחלט לעשות את זה. בגיבוי של המחירה, רוצים אחר כך להתנהג על פי קדושת הארץ, מה טוב. אנחנו השנה בשיתוף עם כבוד הגאון הרב אריאל, הוספנו עוד פרט. בשמיטות שלפני 50 שנה, החקלאות כולה הייתה בידיהם של יהודים ורק יהודים. אז היה אפשר אז להתווכח, כן טוב, לא טוב. מלאכות דאורייתא, מלאכות דרבנן, בשינוי או לא בשינוי. היום ברוך השם, ועמדו זרים וראו צונאיכם, מתכוננים לביאת המשיח, ויש לנו ברוך השם הרבה תאילנדים שעוזרים לנו, ברוך השם, הם עוסקים בכל המלאכות, גם בקציר, וגם בזריעה, וגם בזמירה, וגם בריסוס, ממש כל המלאכות. זאת אומרת, אם יש איזה חקלאי יהודי, שבכל זאת רוצה לעשות מלאכה, כשאנחנו ניגשים אליו לבצע את המחירה, מבקשים ממנו, אנא ממך,
תן לפועלים הגויים שלך שהם יעשו את המלאכות. אתה השנה הזו רק נותן הוראות, אל תעשה בעצמך פעולות. אפילו לקטוף מהאילן ולהניח בקרטונים או בדולבים, אל תעשה. השנה תן את כל המלאכה בידי הגוי. אתה רוצה להסיע בטרקטור או לעשות מלאכות דומות, בבקשה. את החרישה, את הזריעה, כל מה שתרצה מסביב, שיעשו הפועלים הגויים. אני אספר עוד אפיזודה קטנה שהיא כואבת וצורמת מאוד. אנחנו יהודים, יש לנו דין ערבות. אני לא יכול לומר שישברו את הראש, שיעברו עבירות. אין דבר כזה. מה עם גידולי הספספת שמאכילים את הבהמות? מה עם גידולי הפרחים? לא. מה פתאום? נעודד לעבור על איסורי שביעית? בשום אופן לא. וזו הייתה ההחלטה לפני בדיוק 8 שנים, לדאבון לב, בעידודם של רבנים מפורסמים פה בארץ, להתעלם מקיומם. זה למעלה מ-20% מכלל החקלאות בארץ. כואב הלב! ושם זה מלאכות ממש שנעשות על ידי יהודים. הזריעה, הקטיף של הפרחים, אמור להיות במידה קבועה מסוימת שזה ימשיך להצמיח. איך אפשר להקל ראש? הם לא אחים שלנו. אם אני בדיעבד גדול נחלצתי לעזרה, אם אני לא הייתי עושה את העבודה, היו עוברים על עבירות ואין פה צפה ומצפצף. בניצוחם של שני הרבנים הראשיים לישראל, שלא העזו להעלות על שפתיהם, אוי ואבוי, יותר מחירה. מי שיקח את היביע אומר, ואני הקפדתי לא להזכיר כאן, מי יודע מה מסע ומתן הלכתי, כי את המסע ומתן ההלכתי אתם יכולים בהחלט למצוא ביביע אומר חלק יוד, קונטרס ענק עם כל מכלול הספקות והבעיות ההלכתיות, תראו ותבינו שזה כל כך מוצק, כל כך איתן. אומרים לי אין גמירו דעת. מה פירוש גמירו דעת? האם אני יכול לקבוע מה נקרא גמירו דעת? לכו נא בבקשה בכל מחירת החמץ. אני בא אל הבעלים של אוסם, הבעלים של אליט שטראוס, שטראוס אליט. אומר לו תמכור לי את כל החמץ. יש לו מחסנים במיליארד שקל. הוא מוכר לי את זה בקניין. אגורה הוא לא רואה ממני. איך הוא מוכר? איפה פה הגמירו דעת? הוא יודע שזה על פי ההלכה. כדי שלא יהיה עליו דין של חמץ שעבר עליו הפסח. אז בשביל מכירת חמץ דאורייתא בא לי, ראה הוא בא להימצא, ורבותינו גזרו על חמץ שעבר עליו הפסח. זה מותר. על שביעית שהיא דרבנן, נתחיל את כל העסקים האלה. אחת הבעיות היותר גדולות, כתוצאה מהחומרה, ולא תמיד אוצר בית דין מספק את כל הצרכים, ובפרט לא בירקות, מעודדים את החקלאות הערבית. נותנים להם במתנה מכסות מים, נותנים להם להשתלט לנו על הקרקעות. מי יתיר? מדברים איתי על לא תכונם שאסור למכור קרקע לגוי. קודם כל זה לא נכון. לא נכון. אם זה לצורך הישראל מותר. לא רק שאם זה לצורך הישראל מותר, יש גם מקרים נוספים. מי שרוצה ייקח את הנביא בספר מלכים, שם מסופר על שלמה המלך, שנתן לחירם מלך צור 20 עיר בגליל. שלמה המלך כנראה לא היה מהחרדים. עבר על לא תכונם. מה התשובה? באמת איך הוא נתן? אסור. בדברי הימים יש תשובה. מי שקורא רק את מלכים עומד עם שאלה. אבל מי שקורא את דברי הימים היטב, חירם מלך צור נתן לשלמה 20 עיר בצור, ושלמה הושיב שם מבני ישראל. כשזה אחד, תמורת אחד, מותר. אני לא בא לעודד כעת מחירה לגוי. לא. אני גם
חושב שבמקומות שיכולים להיווצר יחסי ידידות עם גויים, בוודאי שזה לא טוב. כמה רבותינו הרחיקו אותנו, סתם ינם, פת גויים ועוד ועוד בשולי גויים, להרחיק אותנו. אז אני העודד, ודאי שלא. אבל בשביל קיום תקנת יישוב הארץ, לא לעשות את זה. ללכת לקנות מהם פירות, להעשיר את כיסם, ולדאבון לב אני יכול לומר בפה מלא, שכולם שונאי ישראל, אין ביניהם חסידי אומות העולם, הם חסידים של הכסף. לדאבון לב, לעודד אותם, זה עולם הפוך. אם יש לפני ברירה, או לקנות היתר מחירה, או לקנות סחורה מגוי, אני בוודאי אעדיף את היתר המחירה על פני הסחורה מגוי. אבל אם יש בידי את האוצר בדין, ואני יהודי ירא שמיים ויודע את ההלכה, אני אעשה כל מאמץ להיות שותף ברכישה של אוצר בדין, כדי לסייע. עברתי את הזמן בחמש דקות. 10 דקות נותרו לי, אדבר קצת על מתן תורה. למה קוראים לחג הזה מתן תורה? למה לא קבלת התורה? הרי אנחנו חוגגים. מתן זה הקדוש ברוך הוא. מי חוגג את החג הזה, הקדוש ברוך הוא או אנחנו? אנחנו. אז למה לקרוא לזה מתן תורה? בתפילה אנחנו אומרים זמן מתן תורתנו. צריך היה לומר זמן קבלת תורתנו. התשובה לזה נעוצה בשאלה שבוודאי לחלק מכם מוכרת. טבלת ייאוש. איך מכינים טבלת ייאוש? אני נמצא בכלא 4, נשפטתי ל-30 יום, עושה לי משבצת, מותח X על המספר 30, נותרו לי 29. X על 29, נותרו לי 28. נכון, אני צודק? מכירים או לא? מחייכים, סימן שהם מכירים. מה לעשות, אני הייתי הרב הראשון בכלא 4, לא מאחורי הסורגים, מרצה, הרב שנותן להם. בקיצור, זה טבלת ייאוש. המדרש אומר, למה סופרים את העומר? כששמעו ישראל ביציאת מצרים, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על הר הזה, 50 יום אחרי יציאת מצרים תקבלו תורה, התחילו לספור את הימים, כחתן המצפה לקראת יום חופתו, מצפה להיפגש עם הקלה. נו, פירוש יפה של המדרש, אבל מה לעשות שהמציאות, אף אחד לא סופר את הימים שעברו. נותרו לי עוד 4 שבועות לחתונה, 3 שבועות, שבועיים, יומיים. סופרים כמה נותר, לא סופרים את העבר. אנחנו היום הגענו, היום 48 יום לעומר שהם 6 שבועות ו6 ימים. מה אכפת לי כמה עבר? תאמר, היום נותר עוד יום אחד לקבלת התורה. זה הסדר ההגיוני. אתה מגלה התלהבות, שאיפה, רצון להגיע ליום הנכסף, תספור כמה שנשאר. אבל מטבע הבריות, אנחנו מהר מאוד מתייאשים. אומרים לי, יש כאן בניין 50 קומות, ואתה צריך להגיע ללמעלה. אוף, איך אני יכול? בלי מעלית, אני אתעייף. הם מבינים, פסיכולוגיה של בן אדם. אומרים לי, שמע חביבי, בוא נעלה ביחד קומה אחת. קומה אחת, קל. בוא נעלה קומה שנייה, קל. קומה שלישית, קל. מי שפעם היה בצנחנים, בויה דלרוזה, יש שם אייכמן הקטן ואייכמן הגדול. מי שמכיר. למה קודם נותנים למתאמנים לקפוץ מהאייכמן הקטן? שיתנו ישר מהגדול. כן, אבל הגדול זה 30 מטר לקפוץ. או, זה מפחיד. נכון, אתה עם ריתמות ועם חבל. אבל זה מפחיד. אייכמן הקטן זה בסך הכל 3-4 מטר. לא, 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 אפשר. כששמים לפני משימה קלה לעיכול, אני בקלות רבה מתמודד איתה. משימה גדולה, כבדה. או, אני מתייאש. אומרים לי, אל תהיה תלמיד חכם ב-50 קומות. זה גדול עליך.
תשאף לקומה הראשונה. היום יום אחד לעומר, התורה זה כמו מוכר פלאפל, תפוס כפי יכולתך. עלית קומה ראשונה, היום יום אחד לעומר, תעלה עוד קומה. זה לא הרבה, עוד קומה אחת. היום שני ימים לעומר. או, אני כבר נמצא ב-48. איזה יופי. מה נשאר לי? עוד קומה אחת. אני כבר לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. כל אלו ימי הכנה. ובפרט על פי מה שהזוהר הקדוש כותב, כשם שבחג הסוכות. היום הראשון הוא יום טוב, והיום השמיני עצרת. עצורים ממלאכה, עצורים כדי להיפגש עם הקדוש ברוך הוא, והימים שבינתיים נקראים ימי חול המועד, כך גם פסח. היום הראשון הוא יום טוב, עצרת זה חג השבועות, עצורים כדי להיפגש עם הקדוש ברוך הוא, כל הימים שבינתיים ימי חול המועד, מתכוננים. התורח בערב שבת, יאכל בשבת. מי שלא טרח בערב שבת, מה יאכל בשבת? אם טרחתי והתכוננתי במשך ה-50 יום, יש לי סיכוי טוב להשיג, לקבל משהו ביום מתן תורה. אבל אם לא התכוננתי בכל הימים האלה, נו, נשאר לי עוד יממה. אני עוד יכול להספיק. להרביץ ככה איזו התלהבות, לנצל כל רגע, כמה שאני יכול יותר. זאת אומרת שהמטרה שלנו בכל הימים האלה של ספירת העומר זה עלייה ושדרוג כל יום עוד קומה, עוד מדרגה, כדי להגיע אל היום הנכסף, יום ה-50, בדרגה הכי ראויה, הכי מתאימה לקבלת התורה. וכשם שבכל חג וחג יש הארה מעין אותו החג, אנחנו מכירים את ראש השנה, מכירים את יום הכיפורים, והגמרא אומרת שבסוכות בחג נידונין על המים, מכירים את יום הפסח בניסן יגאלו ובניסן עתידים להיגאל. יש גם בחג השבועות את הארת מתן תורה. כביכול הקדוש ברוך הוא בכל חג השבועות מאיר לנו בזרקור ענק, זרקור ממש מסמא את העיניים מרוב חוזק, עוצמה. נותן לנו תורה. אני אספר לכם, כשהייתי ילד, הייתי מאוד שובב. אמא הייתה קצת מתייאשת. הייתה אומרת, הרב עובדיה, תעזור לי. נו, קורא לי. ילד בן 5, מה כבר אתה יכול לעשות איתו? נותן לי ספר תהילים, ידעתי כבר לקרוא. תקרא שעתיים, אני אתן לך חופן של עדשים. אתם יודעים מה זה עדשים? הסוכריות, השוקולד, זה טעים. או, היה כדאי. כל רגע אני שואל, אבא הגיע הזמן, אבא הגיע הזמן. יושב, ארוע שעתיים, אתה יכול לצאת. אני יוצא, אבא אומר לי, תפתח את היד, אני אתן לך עדשים. ברוך אומר ועושה. אני אומר לו, לא. אה? ויתרת? לומד תורה לשמה? לא, אבא, אני רוצה ביד שלך. היד שלו גדולה. אני ארוויח הרבה. חברים יקרים, מתן תורה, הקדוש ברוך הוא עם יד גדולה, יכול לתת לנו המון, עוצמה שאין דומה לה, וביום הזה מקבלים, כמו שאומרים, אספקה, דלק, לשנה שלמה. מי יבזבז את היום הזה? נשארים כל הלילה ערים. מבקשים, ריבונו של עולם, נותנים לפניך דוגמיות, מי שקורא את התיקון, 3 פסוקים בכל פרשה מההתחלה והסוף, דוגמיות, ריבונו של עולם, אתה מכיר, אתה יודע, זו הספורה שלך, תן לנו, מזה אנחנו משתוקקים לקבל, מידך הפתוחה והרחבה, מבקשים מתן תורה, זמן מתן תורתנו, כיוון שזו זמן של נתינה, זו השעה הכל כך מדהימה, בכל שנה ושנה, לקבל את מנת הרוחניות הגבוהה, לשאוף אליה, להתגעגע אליה, ונזכה לקבלת התורה, ונזכה להיות ראויים לקבלת התורה, אשר בחר בנו מכל העמים,
ונתן לנו את תורתו. תזכו לשנים רבות, נעימות.